Okay. Why does the sun go on shining? אני רעות רדנסקי, אני בת 35, אני תסריטאית. אני עובדת על כתיבה של דרמה קומית, על משהו שמאוד קרוב לליבי, שזה השבר הסורי-אפריקאי. סתם לא, זה עליי, על החיים שלי. שלום. אפשר קפה קר, חלב דל? הופצעתי כשהייתי בת 19 וחצי. הייתי חיילת, הייתי מדסניקית, ובאמת כל החיים שלי היו סביב ספורט, בטריאטלון, בספינינג. תגיד, שלום, נאות. רקדתי בלט קלאסי ומודרני שנים, והגעתי למסיבה, והייתה שם טרמפולינה. עשיתי סלטה קדימה, ואז עשיתי סלטה לאחור. לא כל כך הצליחה, ונפלתי על הצוואר. על הטרמפולינה שברתי שתי חוליות. מרגע הפציעה יש איזשהו בז, ולאט לאט כשאתה מתחיל לצאת מזה, כבר יש רגיעה, ואז יש באמת הבנה של איזשהו צורך. השאלה היא, תסרי את היד הזאת. אם היא לא הייתה עוזבת, אם היא צריכה להחזיק את זה, היא עולה? היא יכולה לאחוז, אבל זה מרים את ההליכון. הבנתי, אוקיי. בפרויקט של Makers for Heroes, הם בעצם עוזרים לי לבנות איזשהו סעד ליד ימין, שהיא בעצם היד הבעייתית שלי, והם עוזרים לי לקבע אותה בצורה שתאפשר לי להישען עליה ולהשתמש בה. כשאני הולכת עם הליכון. רעות יש לה מגבלה ביד, היא לא יכולה להזיז אותה והיא קפוצה, אז היא בעצם מרימה את ההליכון באוויר, בלתי רצוני, וזה פשוט לא מאפשר לה לבצע את ההליכה עם ההליכון. מה שאנחנו בעצם עושים זה עוזרים לה לפקוד על היד, להניע אותה למיקום הנכון, ככה שהיא מקובעת, וזה יאפשר לה לעשות את ההליכה עם ההליכון. רגע! שלום! שלום! בוא, אז תיכנס! וואי וואי! היא רוצה גם שזה יהיה נכון, וגם שהיא יכולה להשתמש בזה אחר כך. כאילו אפשר כבר זה, את רוצה? יאללה, כופף, כן. זה נראה כאילו את הדבר. החומר האנושי פה הוא מדהים, וזה אנשים שהם כל כך לא בפרונט. וכל כך חבל שהם לא בפרונט, כי זה באמת אנשים שאפשר רק ללמוד מהם. אוקיי, אחד, שתיים. קדימה. אוקיי. וואי, אני לא יכולה עם השקט הזה. באמת זה מלחיץ אותי. רגע. יפה. קדימה. מכירים את השיר הזה? Where do you go? My lovely. Where do you go? I wanna know. Fair. Lovely. I wanna know. Da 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 da. הם באמת מצליחים להפוך איזה רצון או באמת איזשהו חלום להפוך אותו למציאות. אני חושבת שעמותה כמו ריסטארט נותנת לך איזשהו אור חדש בשגרה שלך.